25 מעלות מתחת לאפס באיווה, והאווירה בין המתמודדים מתחממת. Even if you vote and then pass away, it's worth it. Bring your friends, we can do this, come on Iowa, let's finish this strong. אחרי העימותים הטלוויזיונים וההתכתשויות במשך חודשים, היום מתחיל השלב הרשמי של המרוץ הרפובליקני, הפריימריז למועמדות המפלגה לנשיאות ארצות הברית. I had no wars. I'm the only president in 72 years. I didn't have any wars. בעוד הנשיא לשעבר דונלד טראמפ ממשיך להוביל בפער של עשרות אחוזים על יריביו, הקרב בבחירות הנוכחיות הן על המקום השני, שיקבע מי ימשיך במרוץ ומי יפרוש. אז מי אותם מועמדים הצפויים להתמודד מול טראמפ, ומה יחסם לישראל בכלל וברקע המלחמה בפרט? הראשונה היא ניקי היילי, בת 51, שגרירת ארצות הברית באום לשעבר. תומכת ישראל נלהבת שיוצאת לא מעט להגן עלינו, במיוחד עכשיו, בזמן המלחמה. It has never been that Israel needs America. It has always been that America needs Israel. צמוד אחריה מגיע רון דה סנטיס, בן 45, מושל פלורידה לשעבר. As president, I will stand with Israel. In word and in deed, in public and in private. השלישי הוא איש העסקים העמיד, ויבק רמסוואמי, בן ה-38, בעל זיקה חזקה לישראל. The Jewish state has an absolute right to exist. והאחרון הוא אייסה הצ'ינסון, בן ה-73, כיהן כמושל ארקנסו במשך 8 שנים. מתוך סקר שנערך לאחרונה, הנשיא לשעבר דונלד טראמפ צועד במקום הראשון עם יותר מ-60% תמיכה. ניקי היילי מיד אחריו בפער עצום עם 12%, ורון דה סנטיס במקום השלישי עם כמעט 11%. היילי is on qualities that people say they want in a president, better or about even with Biden. בחודשים האחרונים הפתעת הפריימריז היא ניקי היילי, שזוכה למומנטום חסר תקדים. השגרירה לשעבר מצליחה למשוך אליה תשומת לב ותמיכה נרחבת שמתורגמת לעלייה בסקרים. All three top GOP contenders begin the year with a lead over President Biden in our CBS News poll. מתוך סקר נוסף של CBS שפורסם, מגלה כי כל שלושת המתמודדים המובילים במפלגה הרפובליקנית, טראמפ, דה סנטיס והיילי, ינצחו את הנשיא ביידן המכהן במידה והתמודדו נגדו ראש בראש. היילי, עם הפער המשמעותי ביותר, מקבלת 53% לעומת 45% לביידן. I don't play for second. I've never played for second. I'm not going to start now. הקרב הדרמטי שצפוי להיות הוא בין היילי לדה סנטיס. המפסיד במרוץ יפרוש ככל הנראה, והמנצח יתמודד ראש בראש מול הנשיא לשעבר טראמפ. Nikki Haley is running to pursue her donors' issues. I'm running to pursue your issues. Rather than have him go and tell you all these lies, you can go to DeSantisLies.com. עד סיום המרוץ הרפובליקני ב-4 ביוני יש מספיק זמן, וככל הנראה עם תוצאה ידועה מראש שמאפשרת לנו להיות רגועים. כל עוד יש לישראל גב חזק מאחוריה.